כן. כן, שומע. ערב טוב לכם מהאצטדיון בנס ציונה, אנחנו עם ערוץ קיבוץ קטן, שלושה משחקים, אני באוויר חברים. ערב טוב לכם מנס ציונה, אנחנו במשחק בפלייאוף העליון, המשחק היחיד היום של הפלייאוף העליון, נס ציונה מארחת את הפועל כפר סבא, איתנו גם שני משחקי פלייאוף תחתון, כל המשחקים ממש קובעים בפלייאוף העליון לעליית ליגה, כאן נס ציונה כפר סבא, פלייאוף תחתון, הפועל רמת גן, הפועל אקו, רמת השרון מול רעננה, עוד מעט השופט גל לוי יוציא כאן את המשחק בין נס ציונה לכפר סבא, כאשר נציין, כרגע נס ציונה עם 45 נקודות, 5 נקודות פחות מכפר קסם שהפסידה אתמול לאום אל פחם, ניצחון של נס ציונה ושתי נקודות מעליית ליגה, שני המאמנים, גם ברקוביץ', ניר ברקוביץ' מנס ציונה וגם ירון אוכו מכפר סבא, היום בהרכבים התקפיים מאוד, רואים ששני המאמנים היום רוצים לנצח, כפר סבא בתקופה רעה מאוד, היא 8 נקודות היום מהפועל מכפר קסם, וכמובן אם היא תנצח תהיה רק 5 נקודות, והיא תחלוף בטבלה על פני נס ציונה, כך שהולך להיות לנו כאן משחק בלתי רגיל. נס ציונה כרגיל בתלבושת הקבועה שלה בחתום, השוער הוא ניב אנטמן, שחקני ההגנה סתיו ישראל, איטל כחילה, איתי רוטמן וקובי מור, שחקני הקישור שי מזור ואילי טרוסט, בהתקפה דור כוכב, דודו ביטון, לבן קטליה ואיסמאיל ריאן. הפועל כפר סבא בשער מתן גלנטי, שחקני ההגנה מתן פלג, טל מחלוף, שי בן דוד ואורי מגבו, בקישור דניאל שניאור וקלטינס נומביל, ובהתקפה אלון בוזורגי, ווליד דרוויש, גיל יצחק ועומר פרץ. אוטוטו נצא לדרך, יש כמה עשרות אוהדים של נס ציונה, כמה עשרות אוהדים של הפועל כפר סבא, הנה השופט גל לוי מוציא את המשחק לדרך, כאשר אמרנו לכם שתי הקבוצות עם הרבה מאוד שחקני התקפה, מקווים מאוד שגם השיטה הזאת של שני המאמנים תוביל לנו ללא מעט שערים. בינתיים עבירה על מתן פלא, כדור חופשי לזכותה של הפועל כפר סבא. עבירה של אילי טרוסט, הקשר של נס ציונה, וכדור חופשי שמגיע לקחת מהצד הנגדי, עומר פרץ, שחקן נוער של המועדון, מתופקד באגף שמאל היום, אבל הוא בא לקחת את הכדור החופשי, לא מעט שחקנים בתוך הרחבה, אנחנו 45 שניות מן הפתיחה. עומר פרץ, הנה הכדור שלו עולה טוב! בואו נראה הנגיחה שם עדיין לא, הנה, כדור בתוך הרחבה, אין נגיעת יד, אנחנו יכולים לעבור בפעם הראשונה לשמוע את דקות הפתיחה ואת ההרכבים באצטדיון בלוד, שם נמצא שי נובלמן, הפועל רמת השרון מול רענן, הנובלמן שלך. למעלה. מרגיש לי
פלג, פלג כדור לתוך הרחבה! אנטמן! תודה, תודה, נובלמן, לא נו, נו. אנחנו עם ההתקפה המסוכנת עכשיו של כפר סבא, יוצאת קדימה עם גיל יצחק, ימינה מקבלת הכדור דרוויש, הנה דרוויש צריך להעלות את הכדור לתוך הרחבה, זה מה שהוא עושה, הנה הניסיון במספרת! לא מדויק, גיל יצחק, העמיד את הגוף. אנחנו כמעט 5 דקות מן הפתיחה, התקפה מסוכנת של הפועל כפר סבא, יוצאת עם הרבה שחקנים קדימה, זה לא כל כך מתאים לירון אוכנבוים, בדרך כלל מאמן הגנתי, היום הוא שולח הרבה שחקנים קדימה, ואנחנו רואים את ההתקפות של הפועל כפר סבא מאוד מסוכנות. עד עכשיו, רק הפועל כפר סבא, ב5 הדקות הראשונות, תקפה, עדיין נס ציונה לא תוקפת. אבל עכשיו אולי הקפטן דודו ביטון, מפקיע שערים המצטיין של נס ציונה, בצד שמאל, עליו מתן פלג. הנה כדור, צריך סובב את הגוף ורגל שמאל, אין לנו קרן, יש לנו כדור חוץ. חוץ לנס ציונה, אמרנו לכם, תמיד בחתום. דור כוכב, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הנה ההזדמנות, לא מגיע קטליה. הגיע אליו הכדור בהפתעה, לבן קטליה. עכשיו זהו עומר פרץ הצעיר, הנה הוא יוצא קדימה. אבל טוב מאוד, חוסם אותו שם סתיו ישראלי, וזה כדור חוץ, לזכות כפר סבא. הכדור אחורה לאנטמן. כדור חופשי לזכותה של נס ציונה, מסמן השופט גל לוי. אנחנו מזכירים לכם, אם יהיו לנו שערים ביתר המשחקים, כאן זה פלייאוף עליון, משחק ששתי הקבוצות רואות עצמם מתמודדות על עליית ליגה. בפלייאוף התחתון, הפועל רמת גן מול הפועל עכו ורמת השרון מול רעננה. כל שער שיהיה לנו משני המגרשים האלה, גם אצטדיון רמת גן וגם האצטדיון בלוד, פאדי מוסטפה ברמת גן, שי נובלבן מרמת השרון, כמובן תקבלו את הכל, את כל האירועים. בינתיים אנחנו כאן בנס ציונה.
הנה כדור לתוך הרחבה, ניסיון שמה, יוצא טוב מהשאר. גלנטי, השוער של כפר סבא, זיהה את הכדור המסוכן הזה, יצא לכדור, וכבר הפועל כפר סבא יוצאת קדימה עם שני אור. דרוויש, לא טוב, זה מסוכן עכשיו לזכותה של נס ציונה. שי מזור שהגיע מבני יהודה, מנסה לבעוט מ-25 מטרים, לא טוב, דור כוכב אל הכדור, עדיין דור כוכב. ישראלי, אילי טרוסט. הנה הוא מעלה את הכדור שמאלה, טוב מאוד לעברו של קובי מור, המגן השמאלי. כדור לתוך הרחבה, שוב גלנטי יוצא, קולט את הכדור, וזו הזדמנות טובה לראות מה קורה באצטדיון רמת גן, במשחק המותח מאוד בתחתית הטבלה בין הפועל רמת גן להפועל אקו. פאדי מוסטפה משדר שם. קוטליה. טרוסט. שמאלה. קוטליה מנסה להשתחרר, מוצא בצד ימין את ישראלי. הכדור עולה. גלנטי על קו השער, עוצר את הכדור. שניאור, שמאלה למגבו, עומר פרץ, הנה הכדור למגבו, כדור טוב, האם דרוויש מגיע? לא, זה כדור חוץ. תודה. הנה החטיפה של נומביל. הנה החטיפה של נומביל כאן בנס ציונה, הפועל כפר סבא יוצאת להתקפה. גיל יצחק, לנומביל. הנה נומביל. מנסה לסדר לעצמו בעיטה, הכדור הולך ימינה למתן פלג, הוא יודע להרים. זה מה שהוא עושה, האם זה חזק מדי, אבל בכל זאת מגיע לגיל יצחק. אין נבדל. עדיין ההתקפה של כפר סבא, כדור לתור הרחבה, הרחקה. נומביל יכול לכבוש, לא! איזו הזדמנות לקלטינס נומביל. העמיד את עצמו 16 מטר מהשאר ובועט לחוץ. ואנחנו כאן ב-0-0 וביתר המגרשים עדיין 0-0. סיפור מעניין מגיע מיוני סטויאנוב, שחקנה של הפועל כפר סבא. ערוץ הספורט עכשיו מפרסם שסטויאנוב נרכש על ידי מועדון ספורט אשדוד במחיר של מיליון שקלים לעונה הבאה. איפה נמצא סטויאנוב? למה הוא לא בסגל? הוא בנבחרת הצעירה של בולגריה. הוא שיחק נגד הולנד 11 דקות במשחק האחרון, במשחק הצעירה של בולגריה מול הולנד. שיחק לא רע בדקות שנכנס, בדקות הסיום. מחר הם משחקים נגד נבחרת ווילס, ולכן הוא חסר בשורות הפועל כפר סבא, השחקן הטוב ביותר של הפועל כפר סבא, שבעונה הבאה נראה אותו בליגת העל אצל אשדוד. הנה דודו ביטון, לא מספיק חזק. איזה יופי של התקפה של דודו ביטון מנס ציונה, 11 דקות בדיוק מן הפתיחה. התקפה רודפת התקפה, ומה שיפה, שתי הקבוצות, גם כפר סבא, גם נס ציונה, יוצאות עם הרבה שחקנים קדימה. והיום, איך שאומרים, גם ניר ברקוביץ' המאמן של נס ציונה וגם ירון אוחנבאום של המאמן של הפועל כפר סבא הולכים ממש על כל הקופה. רוצים רק 3 נקודות. הנה גיל יצחק עולה. מקדים אותו אבל הבלם רוטמן. עדיין ההתקפה של כפר סבא. עכשיו מגיע סתיו ישראלי, המגן הימני. יוצא קדימה, עובר את עומר פרץ. עומר פרץ מבצע עבירה, כדור חופשי לזכותה של נס ציונה.
סיפור יפה עכשיו בערוץ הספורט, יוני סטויאנוב עובר לשחק בעונה הבאה בליגת העל בשורות אשדוד שרכשה אותו מכפר סבא. בואו נראה עכשיו את שי מזור. שמאל הכדור טוב מאוד לדודו ביטון, פותח לו בצד שמאל קובי בור, מקבל, קובי יודע להרים, בואו נראה, זה מה שהוא עושה, כדור לתור החווה, קוטליה מגיע, אבל הכדור שלו לא מדויק, ואורי מגבו יוציא את פועל כפר סבא להתקפה משלה, עומר פרץ, כדור חוץ לזכותה של כפר סבא, הכדור אצלנו בחוץ, אז אנחנו רוצים לשמוע את התחלת המשחק בלוד, משחק מותח מאוד בתחתית, שי נובלמן, אליך, רמת השרון רעננה, בבקשה. תודה, תודה, נובלמן, אתה יודע, בולגריה עושה לי את זה. אנחנו, פרימו זה בולגרי אורגינל, ובולגריה בהחלט עושה לי את זה, למרות שבשנים האחרונות נבחרת בולגריה בכדורגל, זה לא הנבחרת הנהדרת של סטויצ'קוב שגדלנו עליה. בוא נהיה עם ההתקפה עכשיו של נס ציונה, אנחנו 16 דקות מן הפתיחה, עם נס ציונה בהתקפה, ניסיון שמה של ישמעיל ריאן שמתופקד היום בצד ימין של ההתקפה של נס ציונה, כדור חוץ, ייקח את הכדור החוץ, סתיו ישראלי. סתיו ישראלי, המגן הימני. נזכיר למי שמצטרף אלינו, ניצחון של נס ציונה היום על כפר סבא, היא רק שתי נקודות מעליית ליגה, והקבוצה כאן מנס ציונה, הקבוצה הצנועה הזאת, שרק לפני שנתיים הייתה בליגת העל, לשנה אחת בלבד, רוצה לחזור לשם, היא מכוונת מטרה, היא מאמינה שהיא יכולה לעשות את זה, יש לה שחקנים טובים, מחלוף שם בתוך הרחבה, שם רגל, הבלם, לא לקח סיכון וזה קרן לזכותה של נס ציונה, ייקח את הכדור, ישמעיל ריאן, אנחנו בדקה 17 למשחק כאן בנס ציונה, מזג אוויר קריר, ממולנו שני אולמות אירועים,
בוודאי שיש פה אירועים, אנחנו רואים לפי האורות, לפי המכוניות, אבל אנחנו כאן בכדורגל. ישמעאל ריאן, יש שישה שחקנים של נס ציונה ברחבה, ניסיון נגיחה, 1-0! 1-0 נס ציונה, דקה 17! הכובש הוא הבלם, איתי רוטמן. כדור קרן מצוין של ישמעאל ריאן. 1-0 נס ציונה. תמיד מסוכן קרן, שיש הרבה שחקנים. אנחנו בדקה 17 רושמים שער ראשון. כן, הבלם רוטמן עולה בדקה... אופה, חזיזים! מה זה, זיקוקים? סליחה, לא חזיזים, איזה יופי! מה זה, לכבוד מה? מתוך האצטדיון. אתה מצלם? וואי, את זה עוד לא ראיתי, חברים. זה לא היה לנו בכדורגל הישראלי. מתוך האצטדיון, זיקוקי דינור לכבוד השער של רוטמן. האם אפשר לשחק ככה? אני לא יודע מה אומרת החוקה לגבי יריית זיקוקים. כן, הנה, אנחנו ממשיכים לשחק. האוהדים של נס ציונה באו לא מעט היום. אני אמרתי לכם בתחילת השידור, עשרות אוהדים, אבל אני חושב שזה מאות אוהדים, כי אני מעריך אותם פה היום בסביבות ה-300-400 אוהדים. זה יפה מאוד. והשער של רוטמן בדקה ה-17, ואנחנו רואים זיקוקי דינור. הקדמנו בחודשיים את יום העצמאות כאן בנס ציונה. זיקוקי דינור לכבוד השער של איתי רוטמן, הבלם, שעלה לעזרת ההתקפה. כדור קרן של ריאן. ביתה לרשת של רוטמן, נס ציונה ברגע זה, רק שתי נקודות מהפועל כפר קסם ובני ריינה, והיא יכולה לעשות את זה. אז אחרי שראינו שער כאן, אנחנו בדיוק בדקה ה-19, זה הזמן לתת קפיצה למשחק המותח מאוד באצטדיון רמת גן, קרב על הישארות בליגה, הפועל רמת גן מול הפועל אקו. בואו נשמע קצת את פאדי מוסטפה. מזור חוטף, שמאלה קובי מור. קוטליה לא מצליח להגיע, נגיחה ששי בן דוד. שני אור מכפר סבא משתלט, אחורה לשוער גלנטי. ישמעאל ריאן מאבד, כדור חוץ לזכותה של כפר סבא, ייקח את הכדור מתן פלג. מתן
מקבור מרחיק לא טוב, הכדור מגיע למזור. מחזיר ריאן למזור. מאבד עכשיו לשניאור. שניאור יוצא קדימה. נומביל. מנסה כדור לעברו של עומר פרץ. אבל ניוונטמן יוצא מהשער וקולט את הכדור בביטחה. תודה לפאדי, עדיין 0-0 באיצטדיון רמת גן, הפועל רמת גן, הפועל אקו, כאן 1-0 לנס ציונה מול כפר סבא, משער יתרון של איתי רוטמן בדקה ה-17. הנה קובי מור עכשיו, עוד התקפה של נס ציונה, שם את הראש נומביל. עבירה על אלון בוזורגי. כדור חופשי לכפר סבא. פועל כפר סבא משחררת היום את כל שלושת החלוצים הטובים שלה להרכב, גם וואלי דרוויש, גם גיל יצחק, גם בוזורגי, במטרה לכבוש שער. בינתיים הגנת נס ציונה מסתדרת עם השלושה מצוין. עומר פרץ, כדור חופשי לזכותו, אחרי עבירה של סתיו ישראלי. מקבו. אחורה לשי בן דוד, מתחילה מחדש הפועל כפר סבא עם הקפטן של הבלם מחלוף, שמאלה לשי בן דוד. הנה מקבון מנסה לצאת קדימה, מאבד את הכדור חוץ לזכותה של נס ציונה. סתיו ישראל ייקח את כדור החוץ. חוץ לכפר סבא, לא מתגבר על הכדור ישמעיל ריאן. הנה בוזורגי, הרחקה, כדור יוצא מעבר לחומה, כי החומה פה היא מאוד נמוכה, כמעט כל כדור שמורחק בצדדים, יוצא מהחומה אל הכביש של מחוץ לאצטדיון. מתן פלג, לא מדויק. הנה הכדור בסופו של דבר מגיע לדרוויש, לא טוב. לא מקבל חזרה מבוזורגי, ותצא נס ציונה להתקפה משלה עם שי מזור. מוסר את הכדור לדודו ביטון, דודו ביטון למזור. עליו נומבי, לא נותן לו לנשום, עכשיו הוא מעיף אותו, אבל השופט אומר אין עבירה. וגם אנחנו וגם שי מזור לא מבינים, כי הייתה שם דחיפה, יכול להיות שהייתה, זה היה עם הכתף, אז ככה פירש את זה השופט, שעם הכתף זה לא עבירה. בכל מקרה שי מזור, בניסיון להתקפה, לא הצליח. מחלוף. שי בן דוד, בוא נהיה עם עוד התקפה אחת ונעבור לנובלמן, נובלמן, לראות את המשחק של רמת השרון מול רעננה. הניסיון לא טוב, הכדור יוצא לחוץ. 26 דקות מן הפתיחה, אנחנו אליך ללוד, שי נובלמן, בבקשה.
הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות של גיל יצחק. תודה רבה, תודה רבה. שוארמה, אני כמעט ולא נוגע, נובלמן, נובלמן. אנחנו אוכלים שני ביסים וסוויים, אז זה כבר לא מדליק אותנו כמו פעם. אבל אנחנו עם השידור כאן, משחק הצמרת, נס ציונה מול כפר סבא, 1-0 לנס ציונה, שער בדקה 17 של איתי רוטמן. כפר סבא שהתחילה את הדקות הראשונות שלה, באמת שלחה הרבה שחקנים קדימה, סיכנה את נס ציונה. אין מה לומר שעכשיו המשחק הוא בידיים של נס ציונה, היא טובה יותר, היא תוקפת יותר. כפר סבא מאוד מאוד מתקשה מול ההגנה הטובה של נס ציונה. כדור חוץ של קובי מור. מנסה לקבל את הכדור דו ביטון, עליו מתן פלג. כדור לאמצע, מסוכן מאוד, דור כוכב שם המוריד. אילי טרוסט, שוב כוכב מקבל, מנהל את המשחק מאחור. ישמעיל ריאן, מה יעשה ישמעיל? שולח את הכדור שמאל הטוב לדודו ביטון, פותח לו קובי מור על הקו, אבל הוא מוסר את הכדור לשי מזור. שוב דודו ביטון הולך לאמצע, הנה הניסיון, הנה הביתה! יופי של התקפה של נס ציונה, רגל שמאל הפחות טובה של ישמעיל ריאן, אבל בכל זאת הוא שחרר ביתה חזקה, אבל מעל המשקוף. יופי נס ציונה משחקת, באמת יופי. כדור חוץ לזכותה של כפר סבא, עומר פרץ שם מתקשה מול המגן הימני סתיו ישראלי. אורי מקבו ייקח את הכדור. חוטף את הכדור, טרוסט. מזור. שני הקשרי אמצע, בעיגול. טרוסט ומזור. מוסר את הכדור ימינה לישמעיל ריאן. פותח לו סתיו ישראלי. אבל הוא מוסר את הכדור לשי מזור. הנה שי מזור מוצא את... סתיו ישראלי, צריך להרים לרחבה, לוקח לרגל שמאל, עכשיו הוא מעלה את הכדור, זה מסוכן, שי בן דוד מגיע ראשון, נומביל על הכדור, עדיין ציונה עכשיו חוטף את הכדור שניאור ומוציא את כפר סבא להתקפה משלה, מה יעשה שניאור? מוסר את הכדור לגיל יצחק, צד ימין פנוי לגמרי דרוויש, עכשיו גם מצטרף פלג, האם הוא ימסור לפלג? הוא מרים את הכדור לתוך הרחבה, לא מדויק, עומר פרץ על הכדור עם סתיו ישראלי, האם הכדור יוצא לחוץ? בינתיים עבירה של עומר פרץ על סתיו ישראלי. כדור חופשי לטובת ההגנה של נס ציונה. יוצא מהשער ניב אנטמן, השוער של נס ציונה. ייקח את הכדור החופשי. אז זה זמן מצוין לעבור לפאדי מוסטפה לצדור רמת גן, 30 דקות בדיוק מן הפתיחה, כאן 1-0, בואו נראה מה קורה במשחק התחתית בין הפועל רמת גן להפועל אקו. רמי שימשיך, שימשיך, אני אצלנו נעצר המשחק לפציעה.
קובי מור עובר יפה. קובי מור מעלה. הנה הנגיחה. לא! דודו ביטון בהחמצה שלא מתאימה לו. שוב נס ציונה. הפעם נומבי לוקח את הכדור, עבירה על שני אור, כדור חופשי לכפר סבא. אנחנו 33 דקות מן הפתיחה, נס ציונה כבר הייתה יכולה להגיע ליתרון של 2-0, אולי עכשיו עם ישראלי ריאן, כדור רוחב! הכדור מגיע למזור, מה עושה מזור? מוסר לקוטליה, קוטליה לוקח לרגל שמאל, בועט לידיים של גלנטי. נס ציונה הרבה יותר טובה, שווה לפחות את ה-2-0, לפני דקה החמצה גדולה של דודו ביטון בראש מקרוב, בדרך כלל החלוץ המצוין הזה מפקיע, הפעם נגח מעל השער, ופספס הזדמנות גדולה של נס ציונה לעלות ל-2-0. בוזורגי, שקיבל כרטיס צהוב, מוסר את הכדור לנומביל. מה יעשה נומביל? מוסר את הכדור ימינה לעומר פרץ, עבר לצד ימין, דרוויש עבר לצד שמאל, הנה עומר פרץ, עכשיו מעלה את הכדור, לא מדויק, כדור יוצא ליד הקורה החוצה, וזה יהיה כדור של השוער ניב אנטמן, כדור מקו 5 מטרים, אנחנו בתוך הדקה 34. בינתיים כאן, בואו נראה את ההחמצה של ביטון. נכנסנו לדקה ה-35. מזור. משחק טוב, עשה בשכל שעזב את בני יהודה המרוסקת. היה שחקן של בני יהודה, עזב אותה. בא לקבוצה הרבה יותר שמחה שיכולה לעלות לליגת העל, מה שלא יקרה לבני יהודה. הכדור עכשיו שמאלה לכובש השער, איתי רוטמן. הולך קדימה רוטמן, מחפש שחקן חופשי, מעלה את הכדור לכיוונו. של כוכב, אבל בדרך שי בן דוד, מאבד את הכדור. טרוסט, דודו ביטון, טרוסט. מוסר טוב, דור כוכב. זהו ריאן. ריאן בועט! פעם שנייה שהוא בועט לשער, מרחוק, אבל שתי הבעיטות לא מדויקות, והכדור יוצא לחוץ. וגלנטי מתחיל את ההתקפה עם הבלם שי בן דוד. כדור גבוה, ארוך לכיוונו של גיל יצחק. נגיחה טובה של טל כחילה, שחקן ששיחק הרבה בליגת העל, הרבה בבית ירושלים ובבני יהודה. הנה עכשיו דרוויש, יוצא קדימה, מוסר את הכדור לגיל יצחק. גיל יצחק מצרף ימינה את המגן מתן פלג. מה יעשה מתן? מתן מוציא אחורה? לא, לא מדויק. חוטף את הכדור טרוסט, מוציא כבר קדימה את דודו ביטון. מספר 10 הקפטן של נס ציונה, נוסר את הכדור לקוטליה. נכנס לרחבה, קוטליה מצרף עכשיו את טרוסט. טרוסט יכול לבעוט, לא בועט, מוסר את הכדור ימינה, ישמעיל ריאן, עד עכשיו התקפה מצוינת, הנה ריאן מעלה לתקוח הרחבה, 2-0, קוטליה, דקה 36, אני רואה 36 דקות את נס ציונה, וב-36 דקות האלה אני אומר לכם שזאת הקבוצה הכי טובה בליגה הלאומית, יופי של כדורגל, ראיתם רגל לרגל, הגבעה מצד ימין, וקוטליה, בדקה 36, שער נפלא בראש של החלוץ של נס ציונה. 2-0 נס ציונה. כל הכבוד לנס ציונה על משחק כדורגל נהדר. שתיים, אפס, כל כך צודק. רק לפני 2-3 דקות אמרתי לכם שהם שווים את ה-2-0, הם משחקים נהדר והם גם מחמיצים. אבל הפעם, אחרי התקפה יפהפייה, נגיחה של קוטליה, שום סיכוי לשוער גלנטי, הכדור ממש לפינה, 2-0 לנס ציונה, כל כך צודק.
עכשיו מתן פלג מנסה לעשות משהו בכפר סבא, חוץ לזכות נס ציונה. אצלנו שני שערים, אנחנו רוצים לדעת מה קורה גם בקרב התחתית, בין הפועל רמת השרון להפועל רעננה, נובלמן, תן לנו איזה גול. עוד התקפה מסוכנת של נס ציונה. האם אנחנו הולכים לראות כאן את השלישי? ישמעיל ריאן. עדיין ישמעיל, אבל מאבד. איזה כדור מצוין לדור כוכב. כדור רוחב, מחלוף מרחיק. עדיין ההתקפה של נס ציונה. ישמעיל ריאן. אתה שם לב, רמי, שהוא לא מדבר כדורגל בכלל. הוא לא משדר משחק בכלל. תודה, נובלמן. את האמת, אני מכיר את התוכנית, אבל להגיד לך ששמעתי אותה, לא שמעתי אותה, כי אני, אם אני לא טועה, התוכנית הזו הייתה מאוחרת מאוד בלילה, הייתה צריך להיות צמוד למכשיר רדיו בשביל לשמוע את התוכנית בלילה, אבל אכן הייתה לנו תוכנית מצוינת שם ברשת ב', בינתיים הניסיון הזה של, בכלל, רשת ב' זה היה פעם, גדלנו, אם אנחנו כבר מדברים. בוא נובלמן, יש לך מצב טוב לשער, בבקשה. תודה, אני אומר רק שגדלנו ברשת בית פעם, הוותיקים שבינינו, המבוגרים יותר, היינו קמים בבוקר לתוכנית מערכונים. בצהריים הייתה לנו התוכנית האלמותית שירים ושערים. וכן, והשתנו דברים, בהחלט השתנו דברים. בכל מקרה, אנחנו עכשיו כדורגל, ואנחנו כאן בנס ציונה, 4 דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה, שליטה מוחלטת עם משחק יוצא מן הכלל של הקבוצה מהמקום השלישי, נס ציונה, שאם המצב יישאר כך בסיום המשחק, ניצחון של נס ציונה, 2 נקודות בלבד, היא תהיה מעליית ליגה, וכל כך מאמינים, ולמה לא להאמין שהם משחקים כל כך יפה. אני כל שבוע רואה את משחקי הליגה הלאומית, אני מכיר את כל קבוצות הליגה הלאומית, בהחלט יש בעל להגיד דברים נהדרים, גם על כפר קסם, גם על ריינה, גם עכשיו בשבועות האחרונים על הפועל פתח תקווה, אבל נראה לי שנס ציונה משחק את הכדורגל היפה ביותר בליגה הלאומית, ונראה אם זה יוביל אותה לליגת העל בסופו של דבר.
אחורה, מקבל את הכדור טרוסט, מחזיר לישראלי, וזהו כחילה. טל כחילה, מוסר שמאלה לבלם, כובש השער הראשון, איתי רוטמן. משאיר את הכדור למזור, מזור לקובי מור. קוטליה, כובש השער השני, חלוץ מצוין לליגה הלאומית השחקן הזה. הנה מזור. טרוסט מצרף עכשיו את המגן הימני סתיו ישראלי. עוד התקפה, שימו לב, מרגל לרגל, כמה זמן מחזיקה נס ציונה בכדור. עכשיו הכדור קדימה, בן דוד. המסירה לישמעיל ריאן, מסתובב, מאבד. עומר פרץ, מוצא את נומביל במרכז השדה. יוציא התקפה של כפר סבא. אולי לנסות לצמצם, אולי לנסות לצמצם! מגיע דרוויש! האם דרוויש מצמצם? לא! הוא היה צריך לעשות את זה שנייה קודם. הוא בעט, הכדור פוגע בשחקן של נס ציונה ועולה, אבל מגיע אל הכדור אנטמן, וזה רק קרן לכפר סבא עם הזדמנות אדירה לעשות כאן 2-1. לוקח את הכדור עומר פרץ, שחקן הצעיר של הפועל כפר סבא. שישה ירוקים בתוך הרחבה, ינסו לצמצם את התוצאה ל-2-1, כאשר אנחנו ב-2-0 בתוך הדקה 44. קרן של עומר פרץ. הנה הקרן עולה, הנה הניסיון נגיחה, אבל הכדור... פוסק השופט גל לוי, דחיפה ברחבה, כדור לטובת ההגנה של נס ציונה. בוא נהיה חצי דקה עם החצי דקה, דקה האחרונה של המשחק ביצדון רמת גן, הפועל רמת גן, הפועל אקו, ותשובו אלינו לסיכום המחצית. פאדי מוסטפה. כן, כן, תגיד לי אבל מה אתה רוצה לעשות מיד עם שריקות המחצית, אתה תהיה איתי באוזן. כי יש לנו רק שני גולים אצלי וזהו. בוא, בוא אליי. אנחנו קרבים לשריקת הסיום של המחצית הראשונה, כאשר הפועל כפר סבא, בתוך תוספת הזמן, כדור חופשי, אחרי הכשלה על גיל יצחק, זו ההזדמנות האחרונה של כפר סבא במחצית הזאת, לצמצם ל-2-1. היא צריכה לשלוח את כל השחקנים קדימה, כי אחרי הביתה הזאת תהיה שריקת המחצית. עומר פרץ, הנה הוא מעלה את הכדור, הניסיון! מגיע שי בן דוד! יוצא השוער מהשער, ואתם יודעים מה? אני לא בטוח שדווקא שי בן דוד הוא זה שהכשיל את השופט. בכל מקרה, אצלנו מחצית ראשונה הסתיימה, מחצית טובה מאוד של נס ציונה הביתית. ויצאנו לדרך, בוזורגי המחליף, בוזורגי מוחלף, היה לו גם כרטיס צהוב. מיד אנחנו נראה מי החליף אותו, יצאנו למחצית השנייה אחרי מחצית טובה מאוד של נס ציונה וביתרון כל כך צודק, 2-0. סתיו טוריאל, שחקן צעיר, מוכשר, מספר 15, הוא זה שהחליף את אלון בוזורגי. והנה הוא כבר עם הכדור, מוציא קדימה את דרוויש. מקבו,
דרוויש, מכניס טוב את מגבו, האם מגבו מגיע? מגיע. צריך סובב את הגוף, זה מה שהוא עושה לתוך הרחבה! הנגיחה של גיל יצחק! הוא מקדים שם את הבלם, איתי רוטמן, ונוגח ליד הקורה, התקפה יפהפייה. בקושי דקה אנחנו בתוך המחצית השנייה, התקפה נהדרת בזכות אורי מגבו, המגן השמאלי, מעלה כדור טוב, גיל יצחק, מקדים את הבלמים, ונוגח ליד הקורה, הזדמנות טובה לכפר סבא לחזור למשחק. אין טענות למשחק, באמת אחלה משחק יש לנו פה עם יתרון במחצית הראשונה של נס ציונה, אבל הפועל כפר סבא כל הזמן כאן כי היא שולחת הרבה שחקנים קדימה. ישמעיל ריאן, קוטליה, טרוסט, מעביר לצד השני, מי מגיע? ביטון מגיע, הנה, הנה מזור! לא מגיע, אבל יש נבדל. יש נבדל, כדור חופשי לזכות ההגנה של הפועל כפר סבא, זמן מצוין לשמוע מה קורה במשחק בלוד, הפועל רמת השרון ביתרון 1-0 על רעננה, שי נובלבן, בבקשה. הנה ביתה! דודו ביטון מנסה להפתיע את גלנטי. שני אור יוציא את כפר סבא להתקפה משלה. שלוש דקות בתוך המחצית השנייה. התקפה טובה מאוד בינתיים. טוריאל מקבל בצד ימין, המחליף. לוקח לרגל שמאל. מנסה לעבור. עדיין טוריאל. עדיין טוריאל לתוך הרחבה! הרחקה שמה של כחילה. בינתיים טוריאל. טוריאל! טוריאל! האם זה נגמר בשער? לא! יופי של שתי התקפות של סתיו טוריאל, בסופו של דבר הוא מבצע עבירה, כבר אנחנו רואים את הכישרון האדיר של השחקן הזה, איזה יופי של דריבל יש לו, בסופו של דבר, אחרי ניסיון בעיטה לשער. נומביל, לא מדויק, שי בן דוד, מזור, קובי מור, אחורה, רוטמן מאבד, מבצע עבירה, כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של כפר סבא. אנחנו בדקה 50, כדור חופשי מסוכן, טוריאל. הנה הכדור החופשי של טוריאל, דקה 51, האם כפר סבא חוזרת למשחק? לא מספיק גבוה.
בינתיים אין שערים ביצדון רמת גן, נחכה לאיתות מפאדי מוסטפה, 1-0 עדיין לרמת השרון, משאר נהדר של אור אוסטווינד, ואנחנו כאן, נס ציונה 2, כפר סבא 0, אלה הדקות של כפר סבא. היא תוקפת יותר, מי שהכניס לזריקת מרץ בלתי רגילה זה סתיו טוריאל, שנכנס מחליף במקומו של אלון בוזורגי עם פתיחת המחצית השנייה. גיל יצחק, הנה טוריאל, גיל יצחק, שמאלה, מגיע מגבו כדור רוחב, 2-1! יופי של גול של ווליד דרוויש בדקה 52. רק אמרנו לכם שכפר סבא במחצית השנייה טובה יותר, תוקפת, הנה היא כובשת את השאר בדקה 52. ווליד דרוויש, הוא תמיד שם השחקן הזה, הוא תמיד ברחבה, הוא תמיד מסכן, מגיע עם רגל שמאל, פינה קרובה, 2-1, נפתח המשחק בדקה 52. שתיים אחת, בינתיים כדור חופשי לזכות ההגנה של כפר סבא אחרי העבירה של לבן קטליה. אמרתי לכם במחצית הראשונה, אני חוזר ואומר, המחצית הראשונה של נס ציונה, מחצית שהיא נתנה פנטסטית, אמרתי שהיא הקבוצה הטובה ביותר בליגה הלאומית ממה שראיתי. הם לא הגיעו למחצית השנייה. יש לפעמים בעיה עם השחקנים הישראלים, זה לא קשור למאמן, זה לא קשור לשחקנים, זה משהו בראש. שהם עולים למחצית עם יתרון 2-0, זה שונה לגמרי. וככה קרה לנס ציונה, היא קבוצה טובה יותר מכפר סבא, אבל היא לא יצאה מהחדר הלבשה. היא פשוט נתנה לכפר סבא לשלוט במשחק, ועכשיו בדקה 52, ווליד דרוויש נתן לה בומבה על הראש. עכשיו הם חייבים להתעורר, כי התוצאה היא 2-1. בינתיים כרטיס צהוב לקטליה. בואו נעבור לשי נובלמן, שהמשחק אצלנו נעצר. שי, בבקשה. בוא, בוא אליי, בוא. הנה כדור לתוך הרחבה. רמי, מתלוננים אליי אצלי מלא צופים. בוא, עברו אליי, עזבו אותו. עומר פרץ עם כדור חופשי בדקה 56, האם הוא מחזיר את המשחק? עולה לתוך הרחבה, הנה הניסיון של גיל יצחק, מוציא כדור, שני אור, לא! רמי, עברו אליי, רמי, עזבו אותו, נו! די, כל העולם מתלונן פה, מה אתה, בוא תראה את ההודעות. איזה שטויות אתה מדבר? חצי מדינה רואה אותך היום, מה יש להם לראות? 4 אוהדים. וואי.
תודה, נובלמן, אנחנו נתעסק בכדורגל, אצלנו 57 דקות של משחק טוב, כפר סבא מנסה עכשיו לחזור למשחק, היא תוקפת יותר, נס ציונה, כל המחמאות שנתנו לה במחצית הראשונה, עדיין ב-12 הדקות הראשונות של המחצית השנייה, לא הגיעה פעם אחת לרחבה של כפר סבא, וזה אומר משהו. התחלתי לומר קודם, משהו בראש של השחקנים, מובילים 2-0, מתקשים, אבל אולי עכשיו, בהתקפה הראשונה המסוכנת, הנה ישמעיל ריין, צריך להוציא כדור רוחב, ויש שם דחיפה! יש שם דחיפה על קוטליה! גל לוי השופט אומר, תמשיכו, תמשיכו! איזה התקפה יפה של נס ציונה! בואי נעכשיו נראה בצד שמאל. זהו שי מזור. מסוכן מאוד, אבל הכדור הוא כדור חוץ לזכותה של כפר סבא, למרות שהכדור היה צריך להיות של נס ציונה, פגע בשחקן של כפר סבא, השופט גל לוי לא ראה את זה. הייתה דחיפה קטנה, אפשר לומר ככה, זה שיקול דעת של השופט. חצי מהשופטים היו שורקים פנדל, חצי לא, וחצי מהלא זה גם גל לוי השופט שלנו. בינתיים אורי מגבו יוצא, אורי מגבו יוצא, מנסה לבעוט, מוסר את הכדור לדרוויש, מעלה לתוך הרחבה! כמעט מגיע שם הפרץ. כפר סבא טובה יותר מנס ציונה. במחצית השנייה. נס ציונה חייבת להתאפס על עצמה. בינתיים שחקת של נס ציונה שם שרוע בתוך חוות החמש. אני מקווה מאוד שלא מתחילה פה מגמה של שחקנים של נס ציונה לשכב. אני מאוד מקווה, אני לא בטוח שזה האירוע. אבל ככה היא לא תנצח. היא חייבת להתחיל לשחק כמו שהיא שיחקה במחצית הראשונה. והכדור הוא כדור מקו חמשת המטרים של נס ציונה, של השוער ניב אנטמן. הנה הכדור שלו עובר את קו מחצית המגרש. שני אור שמה. מטפס. עומר פרץ. מתן פלג. גיל יצחק. סתיו טוריאל יגיע. סתיו טוריאל הרוחב, אבל רגל שם, וזה כדור קרן לזכותה של כפר סבא. רבע שעה שלה בלעדית על המגרש, חילוף של נס ציונה, ניר ברקוביץ' בוודאי רואה מה שכולם רואים עכשיו, שכפר סבא, כפר סבא טובה הרבה יותר מנס ציונה, הוא חייב לעצור את הסחף הזה, כי אם הוא לא עוצר, הוא הולך לקבל את ה-2-2. ישמעיל ריאן, הוא זה שיוצא. ישמעיל ריאן, מספר 23, ליאל צ'אנה, מספר 6, הוא זה שייכנס. לפני קרן לכפר סבא. ליאל צ'אנה, מחליף את ישמעיל ריאן. מיד נראה לאיפה מתופקד השחקן הזה ליאל, איזה שינויים עושה ניר ברקוביץ' בהרכב שלו, כי בשלב הזה כפר סבא טובה יותר, והיא קרובה לשוויון. והנה כדור הקרן של טוריאל. הכדור עולה, נגיחה כמעט של מחלוף. מגיע דודו ביטון. לא מגיע ראשון, מגיע מתן פלג. עדיין מתן פלג. אחורה לעומר פרץ. הנה הוא מרים את הכדור לתוך הרחבה. דרוויש מנסה להגיע. הרחקה אחת, עדיין ההתקפה של כפר סבא. האם גיל יצחק מגיע? לא מגיע. כדור חוץ לנס ציונה. בואו נעשה קפיצה קטנה. פאדי מוסטפה למשחק המותח בתחתית. הפועל רמת גן, הפועל אקו. חזרנו לנס ציונה, אנחנו בתוך הדקה 62 אחרי טיפול,
הכדור הוא כדור חוץ לזכותה של נס ציונה. מה שעשה ניר ברקוביץ', הוסיף שחקן קישור, צירף לשי מזור ואילי טרוסט את ליאל צ'אנה. עכשיו הם שלושה שחקני מרכז שדה, ראה ניר ברקוביץ' שהפועל כפר סבא, שולטת, היה חייב לעשות את השינוי הזה במקום שחקן התקפה שפחות יורד להגנה, וכמובן אנחנו מדברים על איסמאעיל ריאן. שפינה את מקומו לליאל צ'אנה, אבל עדיין כפר סבא היא זו ששולטת במחצית השנייה. 17 דקות בתוך המחצית השנייה בשליטה של כפר סבא, היא גם כבשה שער מצמק בדקה 52 על ידי ווליד דרוויש. עכשיו זהו מחלוף הקפטן, שמאלה לא טוב, אבל מגיע אל הכדור דרוויש, מוסר לשי בן דוד. מנסה כדור ארוך, מקבו עובר יפה, עדיין מקבו, שולח את דרוויש, ישראלי עליו, הנה הכדור עולה לרחבה, נגיחה אחת של רוטמן, עכשיו נומביל, ימינה, עומר פרץ, מנסה להרים כדור לרחבה, כמעט מאבד, האם הוא מאבד? הוא מאבד, דודו ביטון, עליו פלג, בועט על פלג, עדיין היה כדור של כפר סבא, לא מבטרת, עושה הכל לאזן את התוצאה ל-2-2, מחלוף, שמאלה לשי בן דוד, יוצא קדימה בן דוד, הבלם בצד שמאל, הנה מוסר את הכדור לא טוב, מאבד, גם המסירה עכשיו של אילי טרוסט לא טובה. איפה נס ציונה של המחצית הראשונה? מה קורה לשחקנים? הם סטטיים? הם פחות טובים? מחלוף. ימינה למתן פלג. שוב זהו מחלוף. צריך להזכיר לכם שהפועל כפר סבא במשחק הראשון שלה כאן, של ירון אוכנבוים, הייתה בפיגור 0-3 מול ביתר תל אביב בת ים וסיימה ב-3-3. האם גם כאן היא מסמנת לנו שהיא הולכת להשוות את התוצאה? כדור מצוין! עומר פרץ עוצר על החזה, מה הוא יעשה עומר? כדור בועט מעל השער! מעל השער, עוד התקפה, מסירה טובה של גיל יצחק, מצד לצד, עומר פרץ מסדר לעצמו את הביתה, אבל בועט מעל השער, ואנחנו עדיין ב-2-1 לנס ציונה. אנטמן, השוער, לוקח את הכדור. אני רואה שברקוביץ' מחמם עוד שלושה שחקנים, כפר סבא מחמם את שניים, בוודאי שיהיו לנו פה עוד חילופים, אבל רק, השאלה היא רק מתי. בינתיים עבירה של דודו ביטון, כדור חופשי לכפר סבא, יוצאת קדימה כבר עם מקבו, יעבור את קו מחצית המגרש, מי פותח לו? מוסר לדרוויש לא טוב, ישראלי חוטף. כוכב מקבל. עדיין כוכב, מנסה כדור רוחב, פלג שם ראש, מחלוף אחורה לגלנטי, גלנטי בועט קדימה. דרוויש נוגח, ליאל צ'אנה לוחץ אותו והוא נוגח את הכדור לחוץ, חוץ לנס ציונה. ייקח את הכדור, סתיו ישראלי המגן הימני. האם נס ציונה מסיימת כאן היום את המשחק כשהיא שתי נקודות בלבד מעליית ליגה? או הפועל כפר סבא יש לה את התוכניות משלה. סתיו ישראלי. מאבד את הכדור קוטליה, כובש השער השני לנס ציונה, כדור חוץ לכפר סבא. מתחיל להיות קר, וגם מה עוד שאנחנו מאוד מאוד גבוהים, מרגישים את זה טוב טוב, את הרוח ההכרה שמגיעה אלינו. השחקנים בטח חם מאוד. בואו נראה את שי בן דוד עם כדור חוץ. צ'אנה שם ראש. מקבו ייקח את הכדור. משאיר לשי בן דוד. אחורה לקפטן מחלוף. מה יעשה מחלוף? מעלה את הכדור לכיוונו של דרוויש. שם ראש כחילה. משחק טוב לכחילה הבלם, מסירה טובה עכשיו למזור, הנה דאבל פס עם דור כוכב, מזור כבר קרוב לרחבה, מנסה לפתוח לו בצד שמאל קובי מור, אבל הוא לוקח לביתה ועדיפה, עדיין ההתקפה, זהו דור כוכב. מזור, מסדר לעצמו כדור, מוסר לאילי טרוס, 25 מטרים מן השער, לא בועט טוב. קוטליה, מה יעשה קוטליה? בועט, לא טוב. חוזר לסתיו ישראלי. שחקנים של נס ציונה מטווחים מרחוק את השחקנים של כפר סבא. בתוך הדקה 67, כחילה.
אילי טרוסט, מעלה את הכדור לכיוונו של ביטון, יוצא מהשאר גלנטי, וכמעט כמעט מאבד את הכדור. דודו ביטון ערב לכדור, אבל גלנטי בזינוק חוזר, קולט את הכדור. בוא נהיה עשה קפיצה לשי נובלמן, מה מתפתח רמת השרון רעננה, שי. טוב מאוד, צ'אנה. כדור לא טוב. קוטליה על גיל יצחק, עובר אותו. מסתובב יפה. למי הוא מוסר? טרוסט. הנה ההזדמנות של גיל יצחק! איזה הזדמנות! איזו הזדמנות של גיל יצחק, לא סידר לעצמו טוב את הגוף, בדרך כלל הוא יכול לאזן את התוצאה ל-2-2, אבל הפעם הכדור ברח לו מרגל ימין הטובה שלו, אחרי שנכנס מצוין לתוך הרחבה, הזדמנות חבל על הזמן לגיל יצחק להשוות כאן בדקה ה-70 ל-2-2. אפי של קצב יש לנו... עדיין נס ציונה שולחת פחות שחקנים ממה שהיא שלחה במחצית הראשונה, כי כפר סבא שולטת במשחק. בינתיים כדור חופשי לזכותה של נס ציונה על עבירה על דודו ביטון, שנפגע בראשו. זה זמן טוב שאם הוא על הקרקע, ניקח איזה דקה שתיים מפאדי רמי. בואו נראה את פאדי. כן, כן, נותקתי לשנייה וישר התחברתי. טוב ששמת לב, בדרך כלל זה תפוס שאני חוזר. מקבו? כן, כן, אצלנו אחלה משחק, תחזור. אנחנו נכנסים לדקה 71, כדור חופשי לנס ציונה. אם אני רק צריך לשמוע, רק דרך השידורים של פאדי, הפועל רמת גן, הפועל אקו ונובלמן, הפועל רמת השרון רעננה, אז חייב לומר לכם שכאן הקצב הוא הרבה יותר גבוה, והתקפה רודפת התקפה, וכל רגע יכול ליפול פה שער. כמו עכשיו, הכדור לתור הרחבה, ביטון מנסה, פלג מקדים אותו, רץ אל הכדור עומר פרץ. עומר פרץ יוצא קדימה. כדור חוץ, הפועל כפר סבא. עוד מעט יהיו שינויים, כי אני רואה גם את אוכנבוים וגם את ניר ברקוביץ' אומרים לשחקנים שלהם על הספסל, לשחקני ספסל, להגביר חימום.
גיל יצחק עם מחמצה גדולה. מוסר את הכדור לצ'אנה. צ'אנה אחורה לקחילה. קחילה עם ביטחון בלתי רגיל בהגנה של נס ציונה. טרוסט מוסר את הכדור שמאלה. מקבל שוב קחילה. ימינה סתיו ישראלי. איך הם סוגרים כפר סבא את שחקני נס ציונה? עכשיו צריך לבוא כדור ארוך, אין ברירה לקחילה. לעברו של דור כוכב, עולה מעליו שי בן דוד. שני החבר'ה האלה, שי בן דוד ודור כוכב, היו כוכבים בקבוצת הנוער. של מכבי חיפה כמובן. כדור חופשי לזכותה של כפר סבא. סתיו טוריאל רץ מצד ימין לצד שמאל, להרים את הכדור החופשי. יש לו את זה, יש לו את זה ברגליים. שחקן מוכשר מאוד, סתיו טוריאל. כדור חופשי, הנה אני רואה את מחלוף ושי בן דוד, שני הבלמים הגבוהים, נכנסים לרחבה, רק צריך לבוא כדור חופשי טוב של סתיו טוריאל, נכנס מצוין במחצית השנייה במקומו של חלוץ אלון בוזורגי. בואו נראה עכשיו את טוריאל, שימו לב לקו ברחבה כמה כתומים וירוקים יש לנו שם. טוריאל על הכדור, גל לוי שורק, הנה הכדור שלו עולה. נגיחה של קוטליה, דיין ההתקפה של הפועל כפר סבא, הרבה שחקנים בחלק המגרש של נס ציונה, פלג מחזיר את הכדור, בן דוד עולה ראשון. הנה ההזדמנות לעשות כאן את השלוש אחת, כי הם שלושה מול שלושה. מצטרפים עכשיו עוד שניים. האם דודו ביטון עובר? עובר את עצמו. איך הוא טעה? דודו ביטון שם רגל וזה כדור חוץ לכפר סבא. מזה נס ציונה במתפרצת הזאת הייתה יכולה לגמור את המשחק עם שלוש אחת. אבל דודו ביטון לא מסר טוב, איבד את הכדור, שני אור. מוסר את הכדור ימינה, לעומר פרץ. פעיל מאוד הילד הזה מהנוער של כפר סבא. עדיין עומר פרץ. מנסה להכניס כדור! סתיו טוריאל הולך קדימה, הכדור הולך אחורה, עובר אותו, והכדור בידיים של ניב אנטמן. קצת יותר מ-16 דקות לתוספת. 2-1 נס ציונה, מיד החילוף השני של ירון אוכנבאום בשורות הפועל כפר סבא, מיד אנחנו נראה מי יוצא ומי נכנס. לדעתי גם ניר ברקוביץ' צריך לעשות חילוף משהו בהתקפה. אולי דודו ביטון יתעייף. פלג. קדימה. דרויש. הנה מגיע הכדור לגיל יצחק. פלג עם הכדור. מגבו! אחת אפס למי, רמי? רמי? רמי, אתה איתי? שינוי ב... נס ציונה, ראינו את דודו ביטון עייף, עכשיו הוא יוצא מהמגרש, מחליף אותו מור פדידה, מספר 9.
גם הפועל כפר סבא עשתה שינוי בקישור, נכנס אלון סבג, יוצא דניאל שניאור. 13 דקות. בואו נעבור לפאדי מוסטפה ביצדון רמת גן. הנה קוטליה. שתים עשרה דקות וחצי לסיום, לתוספת זמן של סיום בשלושה מגרשים, עד עכשיו שישה שערים, 2-0 רמת גן על אקו, 1-0 לרמת השרון רעננה, וכאן בנס ציונה כפר סבא במאמצים גדולים, היא בפיגור 2-1 מול נס ציונה, כדור חופשי עכשיו לנס ציונה, היא עם השיניים רוצה לשמור את ה-2-1, כי המחצית השנייה של כפר סבא הרבה יותר טובה מזאת של נס ציונה. ניר ברקוביץ' זיהה שחלוץ הטוב שלו דודו ביטון קצת התעייף, החליף אותו במור פדידה, אוכל בו עשה שינוי בקישור, אלון סבג במקום דניאל שניאור. הנה סבג, רק דיברנו עליו. גלישה מצוינת של ליאל צ'אנה, כדור חוץ לזכותה של כפר סבא. כל שער, כל אירוע שיהיו לנו במגרשים בלוד וביצדון רמת גן, אנחנו כמובן נעבור לשם. בינתיים כוכב, אילי טרוסט, עובר, מי בא לקבל כדור? הנה הכדור נכנס לחברונו של מור פדידה, שי בן דוד סוגר אותו וגם מקבל מהשוער גלנטי, ומוציא התקפה של כפר סבא. מגבו, סבג, אחורה למחלוף, עוד מעט עוד שני חילופים של אוכנבוים. עשה חילוף אחד במחצית, זה לא נחשבת פעימה, אחרי זה עשה חילוף בתוך המחצית הראשונה, השנייה זה נחשבת פעימה, עכשיו הפעימה השנייה. פרט לשני השחקנים האלו, יהיה לו עוד חילוף אם הוא ירצה. מחלוף, כמעט מאבד. מוסר אחורה מהלחץ של מור פדידה. גלנטי מוסר למתן פלג. מעלה את הכדור לעברו של גיל יצחק. מוריד את הכדור לדרוויש. כמה פעיל דרוויש, הפעם הוא מאבד לקוטליה שעוזר, חוזר ועוזר להגנה. טרוסט, כחילה בועט את הכדור קדימה. פדידה לא מגיע. זהו סתיו טוריאל, באחד על אחד הוא מאוד מאוד מסוכן. מה הוא יעשה סתיו? מעלה את הכדור לכיוונו של מגבו. מגבו על מפתן הרחבה. צריך להרים את הכדור מריאל שמאל. לא עשה את זה. הנה מוסר את הכדור עכשיו לסבג. סבג מסתובב. שוב מגבו. טוריאל, מעלה את הכדור. סבג ברחבה! לא מצליח להסתובב. אילי טרוס מוצא עכשיו את קוטליה. וקוטליה ימינה לא טוב לכוכב, לא מסירה מדויקת, נס ציונה לא מדויקת במחצית השנייה, שני חילופים עכשיו של אוכנבוים בכפר סבא. מתן פלג המגן הימני בחוץ. דניאל שוורצבוים קשר בפנים. וגם מספר 14 בפנים, גל שלהבת. שני שחקני קישור, גם נומביל בחוץ,
גל של עבד בפנים, דניאל שוורצבוים בפנים. הולך על כל הקופה, מוותר על מגן ימני, מוריד קצת אחורה את עומר פרץ שהיה קיצוני ימני, מכניס שני שחקני קישור, שוורצבוים יש לו בעיתות טובות, במיוחד כדורים חופשיים וקרנות, נראה עם איזה מסירה ששוורצבוים תצליח לעשות פה משהו, בינתיים דרוויש מנסה להגיע, גיל יצחק, קרוב מאוד, מנסה למסור, מגיע הכדור לסבג, מוסר את הכדור למקבו, כל הזמן פעיל בהתקפה של כפר סבא, כדור לתוך הרחבה, הרחקה של סתיו ישראלי, קוטליה, מהיר מאוד, אבל גם שי בית דוד מהיר מאוד. כוכב, צ'אנה, שוב ליאל צ'אנה, תור כוכב, מוסר את הכדור לצ'אנה, צ'אנה לקוטליה, אבל קוטליה מראה שהוא נפגע ברגל, אבל גל לוי השופט לא ראה שום עבירה. ובינתיים מרחיק את הכדור איתי רוטמן לחוץ, שקוטליה יקבל את הטיפול, ייקח קצת הזמן, כל הזמן הזה של הפצועים, כולם נלקחים בחשבון, בסופו של דבר בתוספת הזמן. כאשר אנחנו, 7 דקות לתוספת הזמן. קוטליה קם, האם כפר סבא מחזירה את הכדור לנס ציונה, כי רוטמן הוציא את הכדור לחוץ? בוא נעשה ביקור קצר אצל שי נובלמן, רמת השרון ביתרון 1-0 על רעננה, שי. אני לא שומע את נובלמן. מקבו. מקבו לשי בן דוד. עוד התקפה של כפר סבא. אנחנו בדקה 84. שוב מחלוף לשי בן דוד. הרבה שחקנים מתייצבים ברחבה, מחכים להגבהה. מי עשה את זה? עדיין לא בועטים קדימה. בן דוד שמאלה למחלוף. עליו קוטליה. מחזיר לשי בן דוד. 4 שחקנים מחכים ליד הרחבה להגבהה. סבג מוציא את הכדור טוב לדרוויש. דרוויש לסבג! סבג! סבג רוחב! לא מדויק! כמה מסוכנת כפר סבא? הנה מקבו. מריץ את הכדור את דרוויש. דרוויש לרוחב. הכדור עולה לגיל יצחק. מגיע לשלבת. עומר פרץ. עכשיו הרחקה, אבל כדור חוץ לזכותה של כפר סבא. איזה לחץ של כפר סבא. נס ציונה מדי פעם יוצאת למתפרצת משלה. הנה שלבת עכשיו. מנסה כדור רוחב. הכדור פוגע ביד! פנדל לכפר סבא! לא יאמן! איך ראה את זה השופט גל לוי? כדור עונשין מ-11 מטרים. אין לנו ור. זה לא יעזור לשחקני נס ציונה. שהם צועקים עכשיו על הכוון, כי הכוון כבר רץ לכיוון רחבת ה-16, ולא מאמין שאחרי דבר כזה, השופט גל לוי אחרי שיחה עם הכוון, יבטל את הפנדל, כי השריקה שלו הייתה שלו. האם הכדור מחוץ הרחבה, האם הוא ברחבה? וואו, איזה... איזה מתח, פנדל לכפר סבא, הייתה בפיגור 0-2, נכנסה למחצית השנייה רע מאוד, ספגה שער מיועלית דרוויש בדקה 52, המשיכה לתקוף את נס ציונה, ועכשיו אנחנו בדקה 86, עד שהפנדל יבעט, תהיה כבר הדקה 87, גיל יצחק מול ניב אנטמן, עדיין הוויכוחים. פנדל, לזכות כפר סבא, גיל יצחק, אנחנו בדקה ה-87, איזו דרמה, איך נס ציונה לא הצליחה עד עכשיו
לגמור את המשחק, נתנה לכפר סבא לשלוט במחצית השנייה, ועכשיו אנחנו קרובים ל-2-2, אלא אם כן ניב אנטמן השוער חושב אחרת. גל לוי מזהיר את השחקנים לא להיכנס לרחבה, יותר מדי זמן לוקח הפנדל הזה. גיל יצחק מול אנטמן, דקה 87, הנה השריקה. מספר 10 גיל יצחק, 2-2, דקה 87. עוד פעם זיקוקים. 2-2, דקה 87, גיל יצחק, איזו דרמה בנס ציונה, אחרי שהובילה כאן 2-0. וואו, אחרי מה שראיתי במחצית הראשונה, הנהדרת של נס ציונה, עם יתרון 2-0, אני בחיים לא הייתי מאמין שהתוצאה תהיה 2-2. בינתיים סתיו ישראלי יוצא החוצה. פנדל, על פי מה שאני מקבל, אני כמובן לא רואה את זה במוניטור, אבל על פי מה שאני מקבל, שריקה מאוד מאוד גבולית, ומה שעושה ניר ברקוביץ' מוציא מגן את סתיו ישראלי, מכניס חלוץ את משה מולה. אולי, אולי, משה מולה, הוא זה שיביא את ה-3-2 לזכותה של נס ציונה. הנה מולה, הנה הסיבוב. כדור חוץ לנס ציונה ליד דגל הקרן. שתי דקות ועוד תוספת זמן. זה מה שנשאר לנס ציונה. התוצאה הזאת מצוינת להפועל פתח תקווה ומרגיעה גם את כפר קאסם וריינה. הנה חטיפת הכדור, שוורצבוים טוב מאוד למאגבו. האם אנחנו הולכים לראות כאן את מהפך המהפכים? מאגבו לא שולח טוב את הכדור, חוטף אותו דור כוכב, שירד לשחק בעמדת המגן הימני. הביתה של אנטמן, לקוטליה, מורפדידה, עדיין מורפדידה. הנה מוסר את הכדור לקוטליה. קוטליה בתור הרחבה, מה יעשה קוטליה? יש לו הרבה שחקנים למסור להם. רק הכדור צריך להיות טוב. אבל כוכב זה שיגביע, זה מה שהוא עושה, זה מה שהוא עושה! 3-2! 3-2 נס ציונה! דקה 89! איזה שער! קוטליה בהגבהה! 3-2 דקה 89! מור פדידה המחליף מגיע מקצה הרחבה ומול השוער גלנטי נוגח לו כמו גדול פנימה. 3-2 נס ציונה דקה 89, אחד המשחקים הגדולים השנה בליגה הלאומית, ושידרתי הרבה וראיתי הרבה וראיתי גרועים וראיתי בינוניים, זה אחד המשחקים הכי טובים. למה הם הכי טובים? כי שני המאמנים רוצים לנצח ושולחים הרבה שחקנים קדימה, וזאת התוצאה. 5 שערים, ועדיין לא יסתיים המשחק. מור פדידה, דקה 89. כן, גם הקרוז כאן. וואו, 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 איזה מחצית שנייה קיבלנו. נעשה לכם סדר, 2-0 במחצית הראשונה. שתיים אפס במחצית הראשונה של נס ציונה, שהיא לבד על המגרש. מחצית שנייה שונה לגמרי, כפר סבא הרבה יותר טובה, מאזנת ל-2-2. אבל עד שהשופט לא שורק, לא שמחים, לא נועלים את המשחק. ובדקה 89 הוכיח לנו מור פדידה שנכנס מחליף במקום דודו ביטון, שהוא עושה את ה-3-2, אבל המשחק לא הסתיים. אנחנו בתוך תוספת הזמן, דרוויש בתוך הרחבה, מכניס כדור, הרחקה של כחילה, מגיע אל הכדור קוטליה, הוא מסוכן קוטליה, הוא מסוכן. מחלוף. שמאלה, מקבו כדור רוחב, הנה כמעט מגיע אל הכדור, סתיו טוריאל. כחילה פשוט החליק, והכדור הגיע לסתיו טוריאל שיכול היה להשוות ל-3-3.
אבל גם הוא התבלבל ברגליים. שי בן דוד. סבג. הנה החטיפה של מולה. איזה חילוף של ברקוביץ'. ישר מוציא מגן. מכניס עוד חלוץ. מולה. שחקן מוכשר מאוד. אבל כפר סבא עכשיו תנסה בתוספת הזמן אולי להשוות ל-3-3. ורצבוים לכיוונו של גיל יצחק. גיל יצחק נוגח! הכדור בתוך הרחבה עדיין. עכשיו הרחקה של צ'אנה. סטף טוריאל. משאיר למאגבו. מנסה להרים כדור, וזה כדור חוץ, ליד דגל הקרן. כל השחקנים, פרט לשוער גלנטי, כולם במחצית המגרש של נס ציונה. הנה הכדור עולה, חזק מדי, נוגח את הכדור קדימה. הנה עדיין כפר סבא, עכשיו הרחיק צ'אנה, עד קוטליה. קוטליה צריך למסור, זה מה שהוא עושה. שי מזור. קוטליה פותח לו בצד שמאל, אבל הם מול חמישה שחקני הגנה. האם הם יצליחו לעשות כאן את ה-4-2? קוטליה. מחלוף עליו. שומר את הכדור במגרש. חוטף את כפר סבא. גיל יצחק מקבל. מוסר את הכדור רוחב לסבג. שמאלה מקבל מגבו. סבג. הנה שוורצבוי מקבל. צד ימין טוריאל. נוסר למחלוף. קוטליה, אין לו אוויר אפילו לחזור אחורה. נתן פה מאמץ גדול. שי בן דוד מעלה לגיל יצחק! נוגח! דרוויש! מוריד אחורה! ואין מי שימשיך! כמה כפר סבא מנצלת את ההגנה הלא בטוחה של נס ציונה. יותר מדי כדורים אפילו ברחבת החמש, לא רק ברחבת ה-16. עדיין כפר סבא. שלבת, נגיחה של גיל יצחק, טוריאל, הכדור פוגע, לא פוגע, אבל בינתיים מרחיק את הכדור רוטמן, כדור חוץ לכפר סבא, עמוק בתוספת הזמן. חטיפת כדור יפה מאוד, נס ציונה תצא להתקפה, מחלוף חוטף, שי בן דוד. מה יעשה שי? 3-2. אנחנו עמוק בתוספת הזמן. הנה שי מעלה את הכדור לתור הרחבה. נגיחת הרחקה. מור פדידה הכובש מנסה להחזיק את הכדור במגרש. טוריאל! מה יעשה סתיו טוריאל? מסתובב? מוסר את הכדור לגיל יצחק. רץ מולה. מקדים את מגבו. הרחקה ללא כתובת. כדור חוץ לכפר סבא. השניות האחרונות במשחק. גיל יצחק ממהר, מוסר לשי בן דוד. שוורצבוי מקבל. מחלוף. שריקות הבוס של אוהדי נס ציונה, רוצים לשמוע את השריקה האחרונה. מגבו נוגע ראשון. פוגע הכדור במגבו והכדור יוצא לחוץ לנס ציונה. אני מסתכל על הספסל של נס ציונה. ניר ברקוביץ' וכל השחקנים לידו רק רוצים לשמוע את השריקה האחרונה. הם כבר ראו את עצמם מאבדים כאן נקודות יקרות אחרי מחצית ראשונה טובה. 2-2 בדקה ה-87 של גיל יצחק, אבל אז הגיעה הדקה ה-89. מור פדידה מחזיר את היתרון לנס ציונה. סבג, נוסר לדרוויש. הרחקה. כמה זמן עוד נותר? שלבת. מאבד את הכדור. אולי נס ציונה עכשיו יכולה לצאת. עבירה על קוטליה. אחד הטובים של נס ציונה במשחק היום. אנחנו מחכים כל רגע לשריקת הסיום. כדור חופשי לנס ציונה. קובי מור ייקח את הכדור החופשי, למען האמת אין לו למי למסור. רוטמן מעלה את הכדור לכיוונו של פדידה. פדידה עוצר יפה את הכדור. כדור חוץ ל...
כפר סבא. אני מסתכל על גל לוי השופט, לא שורק לסיום. הנה שריקת הסיום. נס ציונה מנצחת במשחק דרמטי ביותר את הפועל כפר סבא, 3-2.